אם עדיין לא הצבעת, לך כעת להצביע. זה מצווה חשובה, היא נוגעת לביטחון, לכלכלה, לישיבות, ליישוב הארץ, לחיים של חיילי צה"ל, לחיים של אזרחים. היא ממש, אפשר לומר, פיקוח נפש של כלל ישראל. ויש מצווה ששופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אפילו אם זה לא מלך בדוד. הפסוק אומר, יפתח בדורו, כשמואל בדורו, אפילו קל שבקלים שנתפנה פרנס על הציבור, ראו כאביר שבאבירים. כשאדם מנהיג את עם ישראל ועושה דברים למען עם ישראל, זה מצווה ענקית, חשובה. וכל אדם צריך לחשוב כאילו הקול שלו זה הקול המכריע. כאילו בקול הזה יהיה 61 או לא יהיה 61. ואם עדיין לא הצבעת, תקום, תצביע. ואם אשתך לא הצביעה, תעזור לה ללכת, תשמור לילדים, תיקח מונית, תיקח מסע כספים, תעשה מה שצריך לעשות, קום, תעשה את החובה שלך. למען עצמך, למען כולם. אתה חייב את זה. קום ועשה.